פרק ז'. ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן, וימשח אותו, ויקדש אותו ואת כל כליו, ואת המזבח ואת כל כליו, וימשחם ויקדש אותם. ויקריבו נשיאי ישראל ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות, הם העומדים על הפקודים. ויביאו את קורבנם לפני אדוני, 6 עגלות צב ו12 בקר, עגלה על 2 הנשיאים ושור לאחד, ויקריבו אותם לפני המשכן. ויאמר אדוני אל משה לאמור, קח מאיתם והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד, ונתת אותם אל הלוויים איש כפי עבודתו. ויקח משה את העגלות ואת הבקר, וייתן אותם אל הלוויים. את 2 העגלות ואת 4 הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם, ואת 4 העגלות ואת 8 הבקר נתן לבני מררי כפי עבודתם ביד איתמר בן אהרון הכהן, ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. ויקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום המשך אותו, ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח. ויאמר אדוני אל משה, נשיא אחד ליום יקריבו את קורבנם לחנוכת המזבח. ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו נחשון בן עמינדב למטה יהודה, וקורבנו קערת כסף אחת 30 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף 11 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן נחשון בן עמינדב. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר, הקריב את קורבנו קערת כסף אחת 30 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף 11 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן נתנאל בן צוער. ביום השלישי נשיא לבני זבולון אליאב בן חילון, קורבנו קערת כסף אחד 30 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף 11 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליאב בן חילון. ביום הרביעי נשיא לבני ראובן אליצור בן שדאור, קורבנו קערת כסף אחד 30 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף 11 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליצור בן שדאור. ביום החמישי נשיא לבני שמעון שלומיאל בן צורי שדי, קורבנו קערת כסף אחד 30 משקלה, מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה, כף 11 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן שלומיאל בן צורי שדי. ביום השישי נשיא לבני גד אליסף בן דעואל, קורבנו קערת כסף אחת 30 משקלה,
מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליסף בן דעואל. ביום השביעי נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד. קורבנו קערת כסף אחת, 300 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולב ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אלישמע בן עמיהוד. ביום השמיני נשיא לבני מנשה גמליאל בן פדצור. קורבנו קערת כסף אחת, 300 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולם, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן גמליאל בן פדצור. ביום התשעי נשיא לבני בנימין אבידן בן גדעוני. קורבנו קערת כסף אחת, 300 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אבידן בן גדעוני. ביום העשירי נשיא לבני דן אחיעזר בן עמי שדי. קורבנו קערת כסף אחת, 300 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אחיעזר בן עמי שדי. ביום 12 יום נשיא לבני אשר פגעיאל בן עוכרן. קורבנו קערת כסף אחת, 300 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים בקר 2, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן פגעיאל בן עוכרן. ביום 12 יום נשיא לבני נפתלי אחירה בן עינן. קורבנו קערת כסף אחת, 30 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת בלולה ושמן למנחה. כף אחת 10 זהב מלאה קטורת, פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולם,
שעיר עזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר שניים. אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן החירה בן עינן. זאת חנוכת המזבח ביום המשך אותו, מאת נשיאי ישראל, קערות כסף 12, מזרקי כסף 12, כפות זהב 12, 30 ו100 הקערה האחת כסף, ו70 המזרק האחד, כל כסף הכלים 2,400 בשקל הקודש. כפות זהב 12 מלאות קטורת, 10 הכף בשקל הקודש, כל זהב הכפות 20 ו100. כל הבקר לעולה 12 פרים, אלים 12, כבשים בני שנה 12 ומנחתם, ושעירי עזים 12 לחטאת. וכל בקר זבח השלמים 24 פרים, אלים 60, עתודים 60, כבשים בני שנה 60, זאת חנוכת המזבח אחרי המשך אותו. ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות, מבין שני הקרובים וידבר אליו.